הפעם הולכים בגדול. הולכים בגדול. הם פשוט כל כך היו בטוחים ועדיין בטוחים בניצחון שלי, שהם מרשים לעצמם לתת לי ניצחון יותר קטן. אני אומר, אתם רוצים אותי כראש ממשלה? אתם רוצים לשנות את המדיניות? מדיניות של קדימה הכושלת, הם רוצים עוצמה ולא חולשה, להפסיק את הנסיגות המסוכנות, לשמור כמובן על גבולות בני הגנה, על ירושלים ורמת הגולן, ולהציל את מקומות העבודה של אזרחי ישראל. תצביעו בבקשה בשבילי. יותר. כדי שנוכל להמשיך לשמור על הביטחון, כדי שאזרחי ישראל יוכלו לישון בשקט, כדי שנוכל להמשיך לשמור על הכלכלה ועל מקומות העבודה, כדי שנוכל למשול ולפעול, צריך ליכוד אחד גדול. אני מאמין שאזרחי ישראל לא יבזבזו את הקולות שלהם הפעם על מפלגות קטנות או על רסיסי מפלגות. אני מאמין שהם ייתנו את הקולות שלהם לגוש הגדול של הליכוד וישראל ביתנו. הפעם הולכים בגדול. הפעם הולכים בגדול, בגדול.